אז מה קורה חברים? כאן איתי בעוד סרטון חדש של קלאש רויאל. סתם. אנחנו בערוץ סרטון חדש של מה אתה מעדיף. אבל כמו שאתם רואים אני לא עכשיו בעמוד הזה. אני עכשיו כמו שאתם רואים בערוץ של פיסקי. אני אומר לכם תעשו אותו דבר גם לי ותעשו את זה לא גם. זה מאוד יעזור לו ולי. אם אפשר לעשות את זה עכשיו. תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כמובן, תלחצו על אפשרויות אם זה בטלפון, תעשו הכל ותעשו אישור, ותכנסו לאיזה סרטון, ותעשו לייק, ואם אתם הולכים, אתם יכולים לצלם את זה. רגע, אני אמשיך פה את המוזיקה. אז חברים, אינטרו. אז חברים, Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firma las paredes de tu מה קורה חברים? כאן התרעדו את החדשים, מה אתה מרגיש? היום אנחנו אנחנו הולכים קצת לשחק בזה, לראות מה מדובר, ויאללה בואו נתחיל. אוקיי, סאוף פארק או פאמילי גיי. אני לא יודע מה זה שתיהם, אני בן 10, אז לא כזה, לא ידעו לי. פאמילי גיי, לא יודע, יותר זורם לי. להיות לבן בשכונה של שחורים, להיות לבן בשכונה של שחורים, להיות שחור בשכונה של לבן. איזה גזענות. זה נקרא גזענות, זה גזענות לשמה, אבל אני לא מעדיף את שתיהם, את לבן. להיות אני בלי כלום, אשר שמח בחלקו לנצח, להיות אשר שיש לו הכל אבל תמיד ירצה יותר. מה השאלה פה? למה ש36 יצביעו? מה הטמטום? להצביע, להפסיק להשתמש בטלוויזיה לשעות חייך, להפסיק להשתמש במחשב לשעות חייך. בטלוויזיה, כי במחשב יש הרבה יותר דברים. חופש גדול, חופש גדול כל כך. למה שאני יודע שאני אהיה גדול, אני לא ארצה. לאכול חתול, לאכול כאילו. חתול זאת הקטן. להיות צמחוני, להיות צמחוני. זו שאלה קשה. אני רוצה להיות צמחוני, כי אני רוצה לאכול משהו. פיש אנד צ'יפס, זה לא קורה. פיש אנד צ'יפס, כל הכבוד. למות במלחמת העולם השלישית, למות על ידי מטאור. מטאור זה הרבה יותר מגניב. ל"ג בעומר חנוכה. ל"ג בעומר. נגרות, כיף. מה? יהיה לך חדר גדול ובית קטן. בית גדול וחדר קטן. אני לא שתקוע כל היום בחדר. ים, בריכה. יהיה תמיד חורף, יהיה תמיד קיץ. יהיה לך חיית מחמד, לתמיד לא יהיה לך חיית מחמד אף פעם. הרוב רוצים חיית מחמד. האמת עדיף אחד נורמל. אוקיי חברים, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.